חדשות הערב. חשיפה. הקלטה מטלטלת מגלה בפעם הראשונה את המחדל באסון מירון. שוטרים התריעו דקות לפני האסון על צפיפות מסוכנת, אבל דבר לא נעשה. אני קופר קצינים שישנים על האף, שעלו לפה. יש רק עלי אנשים כל אחד על השני, ולכן קטנים. פרסום ראשון, דרי פוצץ בזעם את הפגישה המשולשת עם נתניהו וסמוטריץ' מיד הפרטים. שר ביטחון, אני מבקש להגיד למחליפי, אם תיקח את התפקיד כפי שהוא מוגש לך, תעלול להיות שר ביטחון סוג ב'. רופאים במעצר, פרטים חדשים על פרשת הסחר הלא חוקי בקנאביס רפואי. יש לכם רופאים שכאילו עובדים איתכם? זה חברה מסודרת, חברה של הרופאים, בכל מיני תחומים. הקרנבל במודיאל, מיד ברזיל ונאמר בקרב על הכרטיס לרבע הגמר, וסיכום המותחן שנגרר להערכה בין קרואטיה ליפן. אמבפה מלהיב את הקהל. אלופת העולם צרפת נערכת לרבע הגמר המותח מול אנגליה. אוללה, קיליאן! He's the best one, I think. וגם האם רונלדו קרוב לחתימה על חוזה שיעניק לו לא פחות מ-200 מיליון אירו? ערב טוב ושלום רב לכם, זה היה מותחן דרמטי שמוכרע לראשונה במונדיאל הזה.